ראיון עם יעקב פוגלמן. הראיון נערך בביתו של יעקב בגבעת אלה בתאריך 7 במאי 2022. יעקב, בבקשה. אני יעקב פוגלמן, בן 68, בדימוס, כבר שנה רופא במקצועי. נולדתי בקריית אתא לזוג הורים שהאמא הייתה עקרת בית ואבא שוטר במשטרת ישראל. למדתי יסודי בתיכון בקריית אתא בגורדון, ובתיכון למדתי בבית ספר הריאלי. ההורים שלי חשבו שזה ממש כדאי שאני אלמד בית ספר טוב, שלחו אותי לריאלי, מאוד נהניתי מהבית ספר. סיימתי ב-1972. סיימת מה? סיימתי את בית ספר התיכון, את הריאלי, ובאוגוסט 1972 התגייסתי לצבא. בהתחלה רצו לשים אותי, מכיוון שהיו לי נקודות קב"א גבוהות, רצו לשים אותי בסיירת קומנדו ימי, אבל מכיוון שהים לא מתאים לי כל כך מבחינת צבע העור והגישה שלי לים, אז התעקשתי לא ללכת לקומנדו ימי, וכך התגלגלתי לשריון. את הטירונות עשיתי ברפיח, אחר כך בג'וליס עברנו את השלב השני של המקצועות, של מקצועות הטנקים. אתה היית טנק השאר. ובצמ"פ, בעצם בצמ"פ, אז במקצועות, בג'וליס, שולחים חלק להיות נהגים וחלק להיות או תותחנים או טענים. התותחן והטען נקבע לפי ההצלחה שלך בירי החי שמתבצע בצמ"פ. אנחנו כמובן מדברים על שוט קל. נכון, אנחנו מדברים על טנק שוט קל ב-1972. סימן? לא היה לו סימן, אז הוא היה רק שוט קל, לא היה לו משהו מעבר לקל. קל זה בגלל מנוע קונטינר, כן. ובסוף, בצמ"פ היו לי, הייתי גבולי כזה, כלומר, כל מי שירה, בוא נגיד חילקו, נגיד היו מספר X של אנשים, מי שירה יותר טוב הוא התותחן, מי שירה פחות טוב הוא נהיה טען קשר, אנשי צריח מה שנקרא. אני הייתי גבולי, אבל הצטרפתי לתותחנים. זאת אומרת, הייתי בהכשרה שלי תותחן, מה שנקרא, תותחן טנק, וכתוצאה מכך, בסיום הצמ"פ, שהיה בגדוד 77 בסיני, בחרתי לא להמשיך הלאה לקורס לקמ"ט וזה, אלא בחרתי ללכת ליחידה מבצעית, מה גם שלא רציתי לחתום קבע, רציתי לעשות את השירות של 3 שנים ולסיים אותו. הגעתי למבצעית, זה היה איזה גדוד? גדוד 53, חטיבה 188. המג"ד? המג"ד היה יוסי בן חנן. אני זוכר את היום הראשון שנכנסנו אליו ללשכה, הוא אמר לנו משפט שאני לא זוכר אותו עד היום. הוא אמר לנו, אני אהיה האבא שלכם והאמא שלכם, כי היציאות פה זה ל-48 פעם ב4 עד 5 שבועות, ולכן אני פה האבא שלכם ואני האמא שלכם. וכך היה, זאת אומרת, היציאות היו באמת דלות ביותר, יצאנו פעם וגם חודשיים, זה היה בערך, לפי החשבון שלי, כחודשיים 3 לפני תחילת מלחמת יום כיפור, שהגענו למבצעית. היינו הירוקים ביותר, כן? הבשר הטרי, מה שנקרא. הגענו בתור בשר טרי, וכתוצאה מכך התחילו לשבץ אותנו במקום החבר'ה שיצאו, השתחררו מצה"ל. טנק מח"ט היה הטנק ששם לכאורה היו צריכים להיות האנשים המנוסים ביותר, או עם הוותק הקרבי הגדול ביותר, אבל בפועל מה שקרה זה בדיוק הפוך. בטנק מח"ט שמו את האנשים הטירונים ביותר,
וגם שמו שם מפקדים שלא היו מפקדים בצורה, בוא נגיד, במחלקות הרגילות של צה"ל. של הפלוגה שבה הייתי בפלוגה ג' בגדוד 53. וטנק מח"ט היה חלק מהפלוגה, כלומר היה לו... צוות מח"ט. צוות מח"ט היה בפלוגה ג', היה לו מת"ק טיפולים יהודה פורט, היה לו תותחן ניסימו מייסי, מחזור אוגוסט 72, בדיוק מחזור שלי, היה לו אותי בתור טנק קשר, כי היינו שני תותחנים, אז אותי שמו בתור טנק קשר ואותו כתותחן, והיה לנו את בן שואף הנהג, שהוא גם כן במחזור שלי. ובחודש וחצי או בחודשיים הראשונים, מה שעשינו בעיקר זה, אז בצה"ל הונהג פרס המשק. זאת אומרת, פרס המשק זו הייתה היחידה שהייתה זוכה מכל הבחינות, מבחינת איך שארגנו את הטנקים, ואיך שזיוודו אותם, ואיך שצבעו אותם, ואיך שהטנקים היו תקינים. הייתה תחרות כלל צה"לית, ויוסי בן חנן, שהוא, יש לו מוטיבציה מאוד גבוהה, לחץ אותנו חזק כדי שאנחנו נזכה בפרס המשק, ואכן זכינו בפרס המשק. זאת אומרת, חודשיים ראשונים, גם היינו בקטע הזה של כל הזמן לצבוע את הטנקים ולגרז אותם ולשמן אותם ולצבוע אותם ולבדוק אותם וכל זה. וגם תוך כדי כך באמת עברנו הכשרה מאוד רצינית, מה קורה בקו, מה העמדות, איפה נמצאים הסורים, מה הטווחים, למדנו טווחים בעל פה. הייתה באמת הכשרה מאוד מאוד רצינית, כי אז זה היה משהו מקובל. מקובל היה יום קרב, זאת אומרת, בבוקר היו איזה כמה טנקים סורים פותחים קצת באש לכיוון שלנו, אנחנו היינו עולים לעמדות, עושים קצת חילופי אש, מחסלים כמה טנקים, אם בכלל, מחסלים איזה D9. היו לכם ימי קרבות? לא לי, כי אני הייתי אז טירון טרי, בחודשיים האלה לא היו, אבל הוותיקים, זה מה שהם סיפרו. הוותיקים, אלה שכבר שם התגלגלו, 2-3, סיפרו שיש כמה ימי קרב כאלה. וכל כל הראש כוון לימי קרב, זאת אומרת... קרב, לא למלחמה. לא למלחמה. זאת אומרת, למדנו בעל פה למשל, מה הטווח בין העמדה שלנו לבין העמדה של הסורי. ברגע שאתה יודע את הטווח המדויק, אז אתה יכול להשחיל אותו תיאורטית בגז ראשון. אתה מדבר על רכס הדובעות האלה. אנחנו אז היינו... תלוי, יש לו, אני מדבר איתך שהתחילה, בתחילת מלחמת יום כיפור, אני הייתי במקום שנקרא חושניה. זאת אומרת, שם למדנו את כל הטווחים של עד כמה הסורים רחוקים מאיתנו, זאת אומרת, ידענו. ולמדנו גם סוגי הטנקים הסורים, איך הם נראים, T62, T54, זאת אומרת, להכיר את האויב, להכיר באיזה סוגי תחמושת הם משתמשים, באיזה סוגי טנקים יש להם BRDMים, יש להם כל מה שקשור ברקב, מה שנקרא, ברכב הקרבי המשוריין הסורי. דע את האויב. דע את האויב. וזכינו בפרס המשק, באמת זכינו בפרס המשק, והייתה גם איזה 5 ימים, או כמה שבועות לפני מלחמת יום כיפור, הפלנו איזה 5 מיגים סורים בגבול של הגולן, ובדיוק באותו זמן היינו בנופש בעכו, כל הגדוד היה בנופש בעכו. בזמן הפלת המטוסים. כן, ואז כמובן בגלל שחששו שהגזרה הולכת להתחמם, אז העלו אותנו בחזרה לרמת הגולן, לכוננות של המיגים הסורים, וכמובן לא קרה כלום בעקבות המיגים האלה, אבל בינתיים התבשלה למלחמה מתחת לפני השטח. ואני חייב לציין, אני סך הכל הייתי שם באמת, היינו שם באמת טירונים, חיילים שחודשיים בפלוגה הסדירה, זה אתה לאט לאט מתחיל רק ללמוד מי האויב, מה קורה, ומה בעצם אני זוכר, אם אנחנו מתגלגלים לנושא של מלחמת יום כיפור, שאף אחד באמת לא אמר שום דבר, אמרו שיש כוננות. שבוע לפני המלחמה היה תרגיל גיוס גדול. לא אתם, למילואימניקים. לא לנו, אנחנו היינו סדירים, אנחנו ישבנו במקום שנקרא חושניה. טנק מח"ט ישב בעצם בחושניה, כשבחושניה הייתה מחלקה של בועז תמיר, שהיו לה 3 טנקים.
הפלוגה התחלקה מג'וחאדר, נדמה לי עד חושניה, אולי עד 116, לשלוש מחלקות. בכל מחלקה כזאת ישבו 3 טנקים, 4 טנקים, תלוי. ונפרסנו לאורך הקו של הגזרה הדרומית, שבעצם היא הולכת בהמשך לחטוף את המסה העיקרית של הצבא הסורי, שהלך ופרץ בגזרת חושניה. אני לא, כרגע אין לי פה מפה בשביל בדיוק להראות, אבל בוא נגיד ככה, יש את חושניה, ויש אחרי זה במרחק כ10 קילומטר דרומה, ג'וחאדר ציר הנפט. כן. זאת אומרת, כ10 קילומטר צפונה מציר הנפט. כשהתחילה מלחמת יום כיפור, בעצם בשעה 2 בצהריים הייתה התקפה אדירה של מטוסי קרב סורים שהנחיתו עלינו טונות של פצצות, והתחילה הרעשה ארטילרית גם על ג'וחאדר, גם על חושניה. ואז כולם הבינו שבאמת יש פה איזשהו משהו, כן? אף אחד לא אמר מלחמה. עדיין חשבתם שזה יום קרב. אף אחד לא אמר מלחמה. אני והצוות שלי היינו בטוחים שמדובר בעוד, הנה עוד יום קרב אחד אני חייב לציין שמאז שהייתי בוא נגיד כטען קשר של טנק מח"ט, לא ראיתי אפילו פעם אחת את המח"ט. זאת אומרת, המח"ט היה עסוק במפקדות, במבצעים, בכל הדברים האלה. זאת אומרת, גם הוא, אני חושב, לא התכונן שיהיה מחר בבוקר איזשהו משהו כזה רציני. ובשתיים בצהריים, שכבר התחילה ההפגזה והרעשה הארטילרית הכבדה ביותר שאני, וואלה, כל הרמה רעדה. אתם ישבתם בחושניה? אנחנו ישבנו בחושניה. כבר איזה שעתיים קודם אמרו לנו שכדאי לנו כבר לאכול משהו, כן? כי זה היה צום יום כיפור, כבר כמה חבר'ה ישבו ופתחו כבר מנות חב ואכלו קצת, כי הורגשה איזושהי מתיחות באוויר, מישהו אמר לנו, אני אפילו לא זוכר מי, שכדאי לנו להתחיל לאכול, שלא נהיה רעבים. ובשתיים בצהריים שהתחילה ההפגזה, כל המחלקה של בועז תמיר יצאה לעמדות, כמו שהתרגולת אומרת שצריך לעשות ביום קרב. אנחנו נמצאים על טנק מח"ט, טנק מח"ט נשאר דומם ולא זז מחושניה. המח"ט ישב בחושניה? המח"ט לא ישב בחושניה, הטנק שלו ישב בחושניה עם הצוות שלו. המח"ט בכלל היה במקום אחר, הוא בכלל היה כנראה בפיקוד בנפח, כי עד כמה שאני זוכר מספרי ההיסטוריה, לא שאני יודע מידיעה אישית, אבל הוא ישב בנפח, כי נדמה לי חופי עוד היה עוד בכלל במרכז, והוא החליף את חופי שהיה אז אלוף פיקוד צפון. מה הוא עשה שם בזה? הוא פשוט קיבל את התפקיד של לנהל את כל הלחימה בגזרה הדרומית של דרום רמת הגולן. כל דרום רמת הגולן הייתה תחת פיקודו. ובדיעבד אנחנו יודעים שדרום רמת הגולן זכתה לכמות הגדולה ביותר של טנקים סורים שפרצה את הגבול לכיוון נפח ולכיוון מדינת ישראל. כי שם השטח היה הרבה יותר קשה להגנה מבחינת כוחותינו. כי בצפון היו שם את הטילים שהטנקים עמדו שם ויכולו לטווח את הגבעות. אבל בדרום השטח מישורי לחלוטין וקל לעבור אותו. וציר הנפט. וציר הנפט בכלל, זה ציר שמוביל אותך בצורה מאוד מאוד קלה ובטוחה אל מה שנקרא גשר בנות יעקב, ומשם הלאה הדרך פתוחה לאן שאתה רוצה. ואנחנו יושבים בחושניה, וכמובן מנהלים אש? לא. אני אתאר את זה בצורה מאוד, כדי שתבין. סכמטית, כן. זה כמו שיש לך הוריקן או טורנדו. אתה יודע, הטורנדו הורס את הכל מסביב, אבל באמצע יש לך מה שנקרא עין שקטה. שם בפנים, בעין הסערה אתה לא מרגיש שום דבר. אז ככה ישבנו שם בעין הסערה. בדיעבד אני יכול להגיד שבסביבות 4-5 אחרי הצהריים, כבר כל השטח סביב חושניה היה מוצף כבר במאות טנקים סורים. זאת אומרת, אנחנו ישבנו שם בעין הסערה הזאת, בלי שאנחנו בכלל יודעים שכבר כל השטח הזה הוא כבר שטח כבוש על ידי הסורים. רגע, תגדיר, מי זה אנחנו? אנחנו טנק מח"ט.
רק טנק מח"ט לבד? רק טנק מח"ט נשאר בחושניה, הוא לא זז. אוקיי. בעוד שכל שאר החבר'ה, אנחנו שומעים בקשר, לטנק מח"ט יש לו 4 מערכות קשר שונות, עם הפיקוד, עם החטיבה, עם הפלוגות, הוא שומע הכל. הטנק מח"ט שומע הכל. ולכן אנחנו שומעים בקשר מה שהולך. אנחנו שומעים פצועים, אנחנו שומעים על הרוגים, אנחנו שומעים על פגיעות, אנחנו שומעים על של כוחותינו שמדווחים. ואנחנו שם מחכים לפקודה. מחכים, ויורד הערב. מדבר איתך על 7-8 בערב, אנחנו עוד מחכים. שבת בערב, 7-8 בערב, אנחנו טנק לבד בחושניה. ובדיעבד, שאני קורא את הספר של אבירם, אז אני רואה גם בשעה בערך בסביבות 8 בערב, המח"ט החליט שהוא רוצה לחבור עם הטנק שלו, ואז הוא איכשהו עוזב את חושניה ומתקדם עם הנגמ"ש פיקוד שלו לכיוון חושניה, וקורא לנו בקשר להיפגש איתו צפונה מג'וחאדר. כלומר, אנחנו צריכים לנסוע עם הטנק מחושניה לג'וחאדר. עוד יותר על ציר הנפט. לא, זה לא על ציר הנפט, כי זה נסיעה דרומה, ציר הנפט הולך ממזרח למערב. אנחנו נסענו דרומה לכיוון ג'וחאדר. ואנחנו כמובן, אני לא יודע משום דבר, כלומר, אני גם טירון, ואני גם, זו סיטואציה מאוד מאוד מוזרה, מאוד מאוד מוזרה. זה כאילו שאתה נמצא באיזה סרט, זה לא החיים האמיתיים. לא מציאותי. ובסביבות פלוס מינוס 8 בערב, המח"ט קורא לנו להיפגש איתו בג'וחאדר. עכשיו, אנחנו לא יודעים שכבר כל השטח הוא ממזמן, כבר כבוש לגמרי על ידי אסורים לגמרי. ומכיוון שאנחנו לא יודעים את זה, אז אנחנו נוסעים למח"ט בתנועה מנהלתית. כלומר, תנועה מנהלתית זה עם אורות מלאים. כן. מדפים פתוחים. אתה עומד עם חצי גוף בחוץ בשביל לראות את השטח, אתה יודע שאתה לא נכנס לאיזה בור או משהו. זאת אומרת, אני יושב בחוץ עם חצי איזה, הנהג עם הראש בחוץ, והמפקד גם כן. אנחנו נוסעים בתנועה מנהלתית. וכמובן נזהרים לא לעלות על הכביש, אלא רק לא להרוס את הכביש. הייתם טנק בודד? לגמרי. לא היינו שייכים לשום יחידה, לשום מחלקה, לשום כלום. לא היה לנו שום מסגרת, נקרא לה. היינו טנק בודד לחלוטין. שום ליווי. אתה יודע, זה שייך למחלקה שלו, זה שייך זה המפקד שלו, הוא המ"פ, זה המפקד שלו, המ"מ, אנחנו לא היה לנו שום מפקד. היה לנו רק את המתק שהוא בעצם היה איתנו, אבל לא היה לו שום מסגרת. ואנחנו באים ומתחילים לנסוע בתנועה מנהלתית מלאה, עם אורות מלאים וכל מה שציינתו. עכשיו תבין, זה מלחמה, אנחנו עושים אורות מלאים, זה כמו מטרה של ברווז במטווח, כן? רואים אותך במרחק של 10 קילומטר עם אורות מלאים, כולם הסורים נסעו בכלל עם, אני חושב שהם א', כוחותינו בכלל לא היה להם אמצעי ראיית לילה כמו שצריך. אז בכלל הא' לא שימש. הם לא היו צריכים א', אנחנו עשינו מאוד מלאים. בקיצור, אנחנו מתקדמים, ובערך בחצי הדרך בין ג'וחאדר לחושניה, אחרי 3-4 קילומטר נסיעה, שתבין, אני בתור טנק קשר לא שמתי אפילו פגז בקנה. זאת אומרת, אתה אפילו לא חושב על זה. שאולי מישהו יבוא ויפתיע אותך. לא קיבלת פקודה לשים כאלה. לא קיבלתי פקודה, לא. ואנחנו נוסעים, ובערך בחצי הדרך, מכיוון אני עומד בצריח במלוא קומתי, וכיוון שיש לנו גם ירח מלא, זה בערך, זה כמעט אמצע החודש. כמעט אמצע החודש, רואים טוב גם לא צריכים אורות מלאים בשביל לראות. אנחנו מתקרבים, והדרך הפר שלנו נוסעים בה, היא חסומה על ידי טנק. מימין לטנק יש איזה 40 טנקים, ומשמאל לטנק יש איזה 40 טנקים, והוא חוסם לנו את הדרך. ואני מסתכל, ואנחנו מתקרבים, תשמע, התקרבנו משהו כמו איזה 10 מטר, האורות שלנו אורות מלאים, אתה מסתכל על מי חוסם לך את הדרך, ואתה רואה טנק סורי, כפי שלימדו אותנו, איך נראה טנק סורי, כי יש לו את הכיפה שלו, את הסטרשף שלו, את כל המאפיינים.
ואז אנחנו נמצאים בסיטואציה מוזרה ביותר. מה אנחנו עושים? ואנחנו מתגלגלים ומתקרבים איזה ב3 מטר מהטנק הסורי. אז הנהג שלי, בן שואף, אומר לי, תודיעו לטנק הזה הישראלי שעומד מולנו שיזוז לנו מהדרך, הוא מפריע לנו, אנחנו צריכים להגיע למח"ט. הוא אומר, מה פתאום, זה לא טנק סורי, זה טנק שלנו. ואז אני אומר לו, לא, זה לא טנק שלנו, זה טנק סורי. אז הוא אומר לי, לא, אתה תראה. הוא יושב בתא הנהג בצורה כזאת, עם הכיסא, הוא קם ככה מהתא הנהג שלו, ועושה לה, הוא ככה זוז הצידה. הוא אומר לו, זוז הצידה, אני שומע את הקול שלו. מה עשה הטנק הסורי? זז הצידה. סוריאליסטי. לגמרי, הזוי. אם הייתי מספר לך את זה באיזשהו סרט תסריט, היית אומר לי, לא, בוא נוריד, זה נשמע כאילו דמיוני מדי. ואז פעם ראשונה הבנתי מה קורה. אתה כל הזמן, אני הבנתי, איפה המפקד הטנק שלך היה בכל הסיפור? זאת אומרת, אני הבנתי, הנהג הבין, הטנק השם, מה מפקד הטנק שלך עשה? הסתכלתי אליו, אני יכול להגיד לך מהזיכרון שלי, אני לא זוכר שום דבר. זאת אומרת, הוא לא נתן פקודות, הוא לא... זה מה שאני זוכר, כן? זה מה שאני זוכר, חוץ שהזיכרון מתעתע, אבל הוא נקלע לאותה סיטואציה כמונו, זאת אומרת, מה הוא יעשה? והטנק זז הצידה ואז הוא נתן לנו להמשיך הלאה. ואז הבנתי פעם ראשונה שכדאי לי להכניס פגז הקנה ולהפנות את התותח אחורה לכיוון איפה שאנחנו בעצם קצת בורחים ממנו. אתה היית הטנק השאר? כן. אוקיי. אז פעם ראשונה הכנסתי פגז לקנה, סגרנו את האורות, והתקדמנו לכיוון המח"ט. ובשלב מסוים הגענו אליו. סיפרתם לו מה היה? סיפרנו לו. מסתבר שלפי הספר של אבירם הוא גם כן נתקל בשם באזור הזה באיזה טנק סורי שכמעט הגיע אליו ולא שם לב אליו וכאילו ברח כזה, לא יודע, או כאילו הם לא נפגשו תותח מול תותח, לא הבחינו בלילה אחד בשני שזה בעיית, משהו שזה כוח או אויב, משהו כזה. אבל מה שלא מסיפור אישי אני לא יכול באמת להעיד שזה היה. בקיצור, מה שקרה כרגע, המח"ט עלה לטנק שלו, ויחד עם קצין האג"ם שלו, ועם קצין הקשר שלו. איפה הם כולם ישבו, או שאתה ירדת מהטנק? אני ירדתי מהטנק, בתא הטנק השאר היה קצין הקשר, והיה הקצין מבצעים. בני קצין. שניהם היו בתוך בתא של הטנק השאר. אחד היה טנק השאר. מי הכניס הכדורים, את הפגז או... הקצין קשר. עכשיו, הקצין קשר אין לו מושג בלהכניס פגזים, הוא רק יודע קשר. בני קצין ישב לי במעלה. בני קצין ישב למעלה, והמח"ט ישב במקום יהודה פורט שהיה המפקד. רגע, גם אתה ירדת וגם יהודה פורט ירד. בדיוק. לאן ירדתם? יפה, אז ירדנו לנגמש, היה שם נגמש של כן. היו שם כנראה 2 נגמשים, אחד של המח"ט ואחד עוד נגמש שאני ירדתי אליו, כי זה היה נגמש שהוביל פצועים. והיינו צריכים לקחת את הפצועים האלה לכיוון הארץ. זו הייתה המשימה של הנגמש הזה. ואני הצטרפתי כי ירדתי מהטנק, לא היה מה לעשות איתי כאילו. ובדיעבד, הצוות, התותחן, היה צריך להסביר לקצין הקשר איזה פגז, תיקח את הפגז עם משפיץ, ותכניס אותו ככה, ותסגור ככה, כל הטכנולוגיה של איך מטעינים בכלל. וכך נפרדו דרכי מהצוות שלי, ואני עליתי על הנגמש הזה אני חושב שזה היה זלדה, שעליו היה, עד כמה שאני זוכר, היה שם איך קוראים לזה? החובש הראשי של הגדוד, החובש הגדודי הראשי. לא רופא. לא, היה שם החובש הגדודי, אני לא יודע איפה היה הרופא, אבל התפקיד שלנו היה להביא את הפצועים לכיוון, לארץ, לטיפול. ומכיוון שכבר סיפרתי שכל השטח בעצם, מאיפה שאנחנו היינו, עד נפח, למעשה כבר היה... מלא טנקים? לא רק טנקים היו שם. זאת אומרת, כוחות סורים.
כוחות סורים, אבל BRDMים וקומנדו והכל היה שם. וכולם, איפה הם נוסעים? הכי קל לנסוע זה על ציר הנפט. גם אנחנו עלינו על ציר הנפט. יש לך דרך, זה סלולה, אתה נוסע מהר, אתה לא צריך להמתין שם, זה לא איזה ג'בלאות או סלעים. ואנחנו נוסעים בתוך שיירות של טנקים סורים. וב-RDMים וכל הצוות, אנחנו נוסעים עם הנגמ"ש שלנו. והייתי בטוח שמישהו יזהה אותנו. זה היה בלילה. זה היה בלילה. שבין שבת לראשון. כן, כן. הייתי בטוח שמישהו יזהה אותנו. למעשה, אם אני יושב פה, סימן שאף אחד לא זיהה אותנו. המשכנו לנסוע, הגענו לבית המכס העליון, הגענו לבית המכס התחתון, ועלינו על הגשר והגענו לראש פינה. בראש פינה אמרתי למפקד של הנגמ"ש הזה, אני רוצה לרדת, למסור דש לאבא שלי. אבא שלי היה שוטר, הוא היה קצין בכיר בפיקוד בצפת. פיקוד המשטרה יושב בצפת שם. כן. ונכנסתי למשטרה, ואמרתי ליומנאי, תשמע, אני הבן של חיים פוגלמן, תמסור לו דף שאני בשבת לפנות בוקר הגעתי לפה לך, ותמסור לו דף שאני עדיין בחיים, בטח הוא מודאג מה שקורה שם. מה שקרה בדיעבד זה שהוא לא מסר את הידיעה לאבא שלי, ואבא שלי היה סופר מודאג, מאוד מאוד מודאג, הוא בעצם חיפש אותי בכל בתי החולים בארץ, ברשימות הנפגעים, ברשימות החללים, בכיוון שהוא היה קצין משטרה בכיר, הייתה לו נגישות לכל הרשימות האלו, לא מצא אותי. ועד שבוע אחרי שהייתי שם במשטרת ראש פינה, הוא באמת נכנס בטעות למשטרת ראש פינה, ואז הוא פגש את אותו אחד שמסרתי לו את הידיעה, ואז הוא אמר לו, אתה יודע, הבן שלך היה פה ביום הראשון למלחמה, והוא בסדר. אז אבא שלי כמעט רצה להרוג אותו בגלל זה שהוא לא מסר. זה כאילו... אחרי ראש פינה התגלגלתי למחנה ירדן, שם היו טנקים שנפגעו בפריצה הסורית הראשונה, והיו אמורים לתקן אותם. השרידים של הצוותים שנשארו בחיים מהמכה הראשונה של הפלישה הסורית, באו למחנה ירדן ולאט לאט הכשירו טנקים לפעולה מבצעית, ואנשים היו צריכים להצטוות עליהם ולנוע בחזרה, ביום השלישי פחות או יותר, לנוע בחזרה ולהיכנס, והייתה שם תוכנית לכבוש את המובלעת הסורית. אז כבר התחילו התוכניות האלה. ואז הגיע יוסי בן חנן, שכחתי לציין שיוסי בן חנן, כשהתחיל למלחמת יום כיפור, הוא בכלל היה בירח דבש בנפאל. הגיע, נכון. והוא הגיע ביום השלישי מנפאל, אחרי שהוא שמע שהתחיל המלחמה בישראל. ואז הוא הגיע למחנה ירדן, ואז הוא לקח 13 צוותים של טנקים, היו שם 13 טנקים שהוכשרו מבחינה מבצעית שיכולים לזוז ולראות, זה מה שעניין. אנחנו קיבלנו טנק למשל שכל הצריח שלו היה מכוסה בדם ממישהו שנפגע בתוכו וכבר ירו עליו איזה 7 בזוקות. אתה צובטת על איזשהו צוות. כן, היה לי איזה צוות, צובטתי לאיזה צוות, כמובן שאני לא מכיר אותם. הכוח של יוסי בן חנן. הכוח של יוסי בן חנן עם 12-13 טנקים בדיוק. הטנק שלי, בסיכומו של דבר הצוות הזה, מי שמכיר את הסיפור עם יוסי בן חנן ועם הנהג שלו שהציל אותו, שגם גר בגבעת אלה. שיוני בן נתניהו הציל אותו מאיזשהו מקום שם. יוני נתניהו שלף אותו מהלג'ה. הוא דרך הלג'ה, נכון. יוסי בן חנן נסע דרך הלג'ה, הם עלו נדמה לי על תל שמס מקדימה, מצפון, שזה היה קשה ביותר. ואז כנראה פגעו בהם בצורה כזאת או אחרת, והוא נפגע, והנהג שלו, צביקה רוזנצוויג, חילץ אותו מהטנק, ויצר קשר עם יוני בן נתניהו. זה הכוח שאנחנו מדברים עליו. כוח שנפגע קשה בהמשך. אנחנו התחלנו לנסוע עם הכוח הזה. יוסי בן חנן אמר שבינינו לבין דמשק בעצם לא נמצא שום, כל הכוחות הסורים כמעט הושמדו, ואנחנו בקלות נוכל להגיע או לדמשק או לפרברי דמשק. יוסי בן חנן באותו שלב היה עדיין מג"ד 53?
לא, הוא לא היה מג"ד 53, הוא היה בירח דבש. אוקיי. מג"ד 53 היה עודד ארז אז, בזמנו. ואני נסעתי עם הטנק שלי, וכתוצאה מכך שבעצם הם לא תקנו, לא הספיקו לתקן את המכלי דלק, אז בעצם המכלי דלק דלפו, ואחרי קילומטר הטנק נעצר. וככה, תקשיב. ומכיוון שהטנק נעצר, אז בעצם היינו צריכים לחזור בחזרה לתיקונים, ולתקן ולהחליף את כל מכלי הדלק שלו, שבעצם חוררו על ידי הבזוקות שפגעו בו בפעם הקודמת, לפני שהוא הגיע למחנה ירדן. וכך יצא שלא הצטרפתי לכוח בן חנן. המלחמה עבורי הסתיימה כאשר אנחנו ירדנו מתל שמס. בעצם היינו חצי שנה, הייתי בסדיר כמובן, אז חצי שנה בעצם הייתה, המילואימניקים השתחררו רק אחרי חצי שנה. זאת אומרת, אנחנו בעצם מאז היינו כבר בפלוגה שהייתה כבר פלוגה סתירה, הצטרפתי לפלוגה סתירה, לפלוגה ג', היינו שם בכיבוש של המובלעת הסורית, מזרעת בית ג'אן, חאן ארנבה, כל האזורים האלה. והכי זכור לי הנושא של כשהיינו בערך שבועיים על תל שמס בעצמו, שזה תל שנמצא 35 קילומטר מדמשק, והסורים מאוד התעצבנו שכבשנו להם את התל הזה, כי הוא עמד להם כמו עצם בגרון, והם טיווחו אותו באמת 24 שעות ביממה, 22 שעות ביממה, ושעתיים ביום הם לא טיווחו אותו, הם לא הנחיתו עליו ארטילריה. אנחנו ישבנו עם בערך 2 פלוגות על התל עצמו, אני זוכר אחד המ"פים קראו לו אמנון גדעון, וישבנו על התל הזה והיינו מופגזים במשך 24 שעות ביממה כל הזמן. וזה יוצר מבחינה פסיכולוגית יוצר בעיות, כי קשה ללכת לשירותים בצורה מסודרת, קשה להכין אוכל בצורה מסודרת. אתה בעצם חי בתוך הטנק, כל החיים שלך נמצאים בתוך הטנק, כי כל הזמן מפגיזים אותך, והטנק באיזשהו מקום מהווה הגנה הכי טובה שאתה יכול לאחל לעצמך. גם זה לא תמיד עוזר, אני זוכר שהיינו הולכים לישון, 2 מקרים שאני זוכר שקרו, שאני רוצה לדבר עליהם. אחד זה באמת, היינו הולכים לישון והיינו כבר מתרגלים לישון תחת הפגזה. כלומר, היינו על התל, אנחנו כבר היינו מופגזים והולכים לישון. המ"פ היה בא כל לילה לטנק אחר, היינו עושים איזה חגיגה, שרים שירים, חפלה וזה, והולכים לישון. כאילו לתמוך במורל של החיילים. וכל הזמן נופלים לידך פגזים, אבל אתה לא מתרגש, אתה ישן. בערך בשעה 3 בלילה, יום אחד, כל הטנק מזדעזע, ואז אנחנו אומרים, רגע, מה קרה? אז כולם אומרים, לא קרה שום דבר. ממשיכים לישון, קמים ב5 בבוקר, מנסים להדליק את הקשר, הקשר לא, אין מת, אין חשמל, אין 24 מה שאנחנו קוראים, ואנחנו מזיקים טנק אחר שיעניע אותנו, כמו כאילו, אתה יודע, כל הלילה הקשר עובד, אז חשבנו שאם הקשר עובד, אז צריך להניע אותו בבוקר, כי נגמרו המצברים. אז הטנק לידינו אומר, בואו, תצאו החוצה, תראו מה קרה. מסתבר שנחת לנו פגז על החלק האחורי של הטנק. הלכנו לנו כל הזה, היינו צריכים להחליף טנק וכל הסיפור. זה היה סיפור אחד נחמד. נחמד אם אתה יוצא מזה בחיים, כן. סיפור שני זה שהחבר'ה שם התחרפנו, כאילו, מהבחינה הזאת שאתה נמצא שם 20 שעות, יש לחץ פסיכולוגי מאוד קשה. אז היה לי חבר שהיה מנסה לעשות כל פעם קפה על ארגז של 03, היה שם סמרטוטים, קצת סולר, היה שם על התמסורות של הטנק, היה שם קצת לעשות קפה, וכל פעם העדף של הפגזים שהיו, העיפו לו את הקפה. אז יום אחד הוא אמר, אני רוצה להראות לסורים מה זה. הוא לקח רימון עשן ורוד, יש לי את התמונה עד היום. הוא לקח רימון עשן ורוד, פתח רימון עשן ורוד ושם אותו ביד ככה, כאילו לגרות את הסורים, מה שנקרא, באמת זה די גירה אותם. ושמענו את היציאות וכולם נכנסו לטנקים, יצאנו בזה שלום. קיצור, למעשה אחר כך בעצם התגלגלנו חצי שנה במובלעת עד שהיא בעצם הוחזרה בחזרה לשטח הסורי. השתחררתי ב-1975 והתקבלתי לטכניון ללימודי הרפואה,
ומאז ועד היום אני רופא משפחה במקצוע שלי. נכדים. יש לי 3 ילדים, התחתנו, יש לי 3 ילדים, 3 נכדים ועוד חצי בדרך. אתה רופא איפה? אני רופא בקופת חולים לאומית, גם עובד באופן פרטי וגם בקופת חולים לאומית. כרגע המרפאה שלי בקניון לב המפרץ, בחיפה. זהו פחות או יותר מה שיש להגיד.